את ההפגנות בחדרה התחלנו כבר בפברואר, זה התחיל בקטן במאות אנשים, הגענו גם לכמות של 3,000 איש. יש איתנו גם כמה אנשים מיישובי הסביבה, פנו אליי אנשים מכפר הרואה וביקשו לאחר טיפה את ההפגנה כדי שהם יוכלו להגיע אחרי צאת השבת. תחילת כל הפגנה אני נותן איזשהו נאום פתיחה שמסכם את אירועי השבוע. חדרה היא עיר עם רוב תומך ליכוד. לצערי נתקלתי בכללות, איומים ואפילו תקיפות שעברו אנשים אצלי. הביקור שעשו לראש הממשלה בקיסריה, שמענו שהתחילו מעצרים. ניגשנו לתחנה בחדרה, השוטרים פשוט יצאו במסה, החליטו להתביית על כמה מפגינים ופשוט תפסו אותם והכניסו אותם. לקחו בני נוער, הם העבירו אותם בין תחנות שונות במחוז צפון כדי שהמפגינים לא יוכלו לדעת איפה הם נמצאים. יש לנו הרגשה שזה סוג של הוראה מגבוה, למחרת הגענו להפגין בלי חשש, כי השוטרים בעצם שמגיעים לשמור עלינו בהפגנות הם שוטרים אחרים לגמרי. אני קורא לכל בני הנוער, לכל האנשים, לכל הגילאים, להגיע אלינו לחדרה בכל יום שבת. חוצאי שבת, 7:30, אנחנו כל שבוע שם, אנחנו כל פעם נלחמים על הדמוקרטיה, אנחנו כל פעם מנצחים.